לא כל מי שרואה סרטון הוא לקוח פוטנציאלי, נכון? אז מה אם הייתי אומרת לך שהסרטונים שלך יכולים לפגוש רק אנשים שרלוונטיים לחברה שלך? לא קהל רחב, לא מתעניינים מזדמנים, אלא אנשים שמחפשים בדיוק את השירות שלך. אנחנו מגיעים לאנשים הכי רלוונטיים באינסטגרם ובתוך קבוצות פייסבוק שמתמקדות בנושאים הכי ספציפיים. וכשהסרטונים מוצגים רק לקהל ממוקד לפי תחום, אין יותר Game Changer מזה. מי שנמצא בקבוצות האלה כבר שואל את השאלות הנכונות, הוא כבר משווה, הוא כבר קרוב להחלטה. ובדיוק בגלל זה התקציב לא מתבזבז על חשיפה רחבה, אלא מושקע במדיה הכי מדויקת שממוקדת בדיוק לקהל הנכון. קחי לדוגמה עורכי דין בתחום הנזיקין. אנחנו מגיעים לאנשים שנמצאים בקבוצות פייסבוק ממוקדות של רשלנות רפואית, תאונות דרכים, תאונות עבודה, או קחי לדוגמה עורך דין לענייני משפחה. אנחנו נמקד את הפרסום רק בקבוצות שעוסקות בגירושין או במזונות, או כל מיני נושאים שקשורים לזה. זה בדיוק השלב שבו הם מחפשים עורך דין, ולהגיע ללידים כאלה, זה באמת משנה את כל המשחק.